שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק במנגנון המסננים, הפילטרים של מערכת מודל. מנגנון זה מאפשר לנו לבצע כל מיני התאמות ועדכונים לתוכן טקסטואלי בעיקר, מלל שנמצא בפסקאות מעוצבות או בכל מיני אזורים, כותרות, תכנים, פעילויות וויקי, פורום, בלוג, דפים מעוצבים, כל מקום כמעט שהוא קשור לתוכן שיוצרים משתמשים, משאבים ופעילויות, ניתן לבצע עליו איזושהי התאמה ועדכון. למה אני מתכוון? אחד מסוגי המסננים יודע להחליף לנו רצף מילים בקישור לפעילות או משאב בעלי אותו רצף מילים. אם קיים בקורס מסוים משאב או פעילות בשם ניהול משתמשים, ובפסקה מעוצבת כמו זו הזנתי את רצף המילים ניהול משתמשים ועוד מילים נוספות, או למשל בפסקה מעוצבת אחרת, במבוא של היחידה, הצגתי את אותו רצף מילים, ניתן לראות איך בשני המקרים הרצף הפך מטקסט רגיל, מלל רגיל, למלל עם קישור לפעילות הזו. הכל הודות למנגנון המסננים, ולמסנן מאוד מסוים שיודע לעשות את ההמרה בין רצף מילים לקישור עבור פעילות בעלת אותו רצף מילים. אני עובר כמנהל מערכת למשבצת ההגדרות, ניהול מערכת, רכיבים, מסננים, ניהול מסננים, כדי להציג את רשימת המסננים שזמינה במערכת למנהל המערכת. מנהל את המערכת קובעים או מגדירים מראש אילו מסננים פעילים ואילו מסננים קבועים. נעבור כעת על רשימת המסננים כדי להבין באופן כללי מה היכולות של כל מסנן. קישורים אוטומטיים לשמות פעילויות, כפי שאתם רואים הוא פעיל, ואכן ראינו בקורס שממנו התחלנו את ההדרכה כיצד רצף מילים זהה שנמצא בכותרת של פעילות הופך לקישור כאשר הוא נמצא בכל מקום אחר במערכת. למשל, בתוך פסקה מעוצבת. קישורים אוטומטיים לשמות פעילויות. תוספי מולטימדיה. מסנן זה הופך קישורים לקבצים מסוג סרטי וידאו או קובצי מוזיקה לנגן מובנה שניתן להפעיל את סרטון הוידאו או קובץ הקול מתוך מערכת המודל, בדומה למשל לצפייה בסרטוני יוטיוב. זהו תוסף המולטימדיה. כאשר נחבא אותו קישורים לקבצי קול, למשל מסוג MP3, יישארו קישורים ולא יוצג נגן במקומם באותו מקום בו הם הוזנו. Algebra Notations, האפשרות להמיר כתיב אלגברי לתמונות שמייצגות כתיבה מתמטית. המרת כתובת URL לקישורים ותמונות.
כאשר נזין כתובת שהיא למעשה קישור לתמונה, במקום הקישור תופיע התמונה עצמה. קישורים אוטומטיים לפריטים, כלומר רשומות, אשר איזנו בבסיס הנתונים. אם יצרנו פעילות בסיס נתונים וכותרת הרשומה שמות של פירות או ירקות, אם נזכיר באחת מהפסקאות שם של פרי או ירק, השם יהפוך לקישור לתוך הפריט המסוים בתוך בסיס הנתונים. הצגת פרצופנים כתמונות, כאשר נציג, נזין בתוך פסקאות מעוצבות או כל פסקאות תוכן אחרות סימני סמיילי למיניהם, הם יופכו לתמונות במקום סימנים טקסטואליים. הגנת דואר, תסיר מהתכנים כל מקום שבו אחד מהמשתמשים יזין כתובת דואר. קישורים אוטומטיים לבסיס נתוני משופר, זה רכיב מתקדם של בסיס נתונים באופן דומה לפעילות בסיס נתונים בפילטר הזה. קישורים אוטומטיים למונחים באגרון המונחים, גם באפשרות זו התבצעו קישורים מתוך פסקאות, תכנים, בהם יופיע שם של מונח מתוך אגרון המונחים. ניתן אגב לקבוע בכל אגרון מונחים עבור כל מונח האם ניתן יהיה לקשר אליו מפסקה מעוצבת או תוכן מעוצב כלשהו בו יוזכר המונח. HTML Tidy, מסנן שינקה לנו תכנים אותם העתקנו בעזרת מנגנון הטק אדבק ממקורות חיצוניים, למשל ממעבד תמלילים וורד. תכנים אשר מועתקים ממעבד התמלילים וורד בדרך כלל מגיעים עם שיבושי עיצוב כלשהם, HTML Tidy ינקה עבורנו את התכנים. תוכן בעל שפות מרובות, ניתן להזין מלל בשפות שונות באותה פסקה מעוצבת או באותו מנגנון תוכן מלל כלשהו. כאשר נסמן כל פסקה בשפה מסוימת ונעבור בין שפה לשפה בעזרת בורר השפות המצוי בקורס, כל משתמש יוכל לראות את התוכן ששייך לשפה שלו. פודל פילטר הוא מסנן צד שלישי שלא מגיע עם ליבת המערכת. המסנן מאוד דומה לתוספי המולטימדיה בכך שהוא ממיר קישורים לקבצי מולטימדיה, קבצי מוזיקה, צליל, וידאו, לנגנים. נגנים שמאפשרים לנו להציג את התוכן באופן מקוון בלי להוריד את קבצי המולטימדיה למחשב האישי שלנו. תחביר טקסט, טקסט או לטקס או לטך, הוא תחביר מתמטי, מאוד דומה לאלגברה נוטיישן. התחביר ימיר לנו כתיבה מתמטית לתמונות גרפיות של נוסחאות או כתיב מתמטי פשוט. מסנן אחרון הוא צנזור מילים,
אם נעלה רשימת מילים לתוך הגדרות המסנן, אותה רשימת מילים תוסר מתוך כל מקום במערכת בו המילים יופיעו. אם זה בדיונים של קבוצות דיון, או בתגובות לפרסומים בבלוגים, או כל מילה שתופיע באגרון מונחים, או דף תוכן מעוצב, כל אותן מילים יסוננו החוצה מתוך התוכן. זהו מנגנון המסננים. את המסננים ניתן לחבות ולהדליק ברמה מערכתית, וגם כאשר אנחנו חוזרים לקורס, ניתן לחבות ולהדליק מסננים ברמת הקורס. שימו לב. נניח שרוב המרצים ברוב הקורסים היו מעוניינים בקישורים אוטומטיים לשמות הפעילויות, אך רק בקורס המסוים המרצה המסוים העדיף שלא לבצע את הקישור, ניתן ברמת הקורס לחבות אותו. זה היה מנגנון המסננים. בברכה ובהצלחה.